כאן נטל שחף בר את חייו בתאריך 2 בנובמבר 1997, והוא בן 18 שנים בלבד. כל מי שהכיר אותו קינא בי שהיה לי ילד כזה. הוא היה כזה מתחשב, היה תמיד, הוא היה יכול לבוא, הוא רואה אותי משהו, היה אומר, אמא, אפשר לעזור לך, נותן מחמאות, מאוד רגיש, מאוד מנומס. ילד מקסים, באמת. מה היה מיוחד בשחף? הוא היה קודם כל חכם מאוד, אינטליגנטי מאוד, הוא היה ממש בצורה מפחידה. כשהוא היה רוצה לדעת משהו, הוא היה חוקר על זה והוא עושה... כן, ואפילו בהתעסקות שלו בסמים, הוא היה מוציא כל מיני מתכונים מהאינטרנט ומכין לבד, בן אדם חכם. אני לא חושבת שאני אפגוש עוד אי פעם בן אדם כמו, הוא פשוט היה שונה מאחרים בגלל שבאמת היה אכפת לו. כל מה שהוא עשה הצליח לו, כאילו, אם היה לו איזה משהו שהוא היה צריך לתקן או לפנות, הוא היה פשוט הולך ובונה אותו בלי בעיות, כאילו. או שום דבר, כאילו, לא היה סיפור בשבילו. כשהוא היה מחליט על משהו, זה היה עד הסוף. גיליתי שהוא משתמש בסמים כשהוא נעצר פעם ראשונה על ידי המשטרה. היו כל מיני דברים, עקבות כאלה, שהיום אני יודעת שזה היה עקבות של סמים, של מריחואנה, גראס, עשב, כל מיני נייר כסף וכל מיני דברים ששימשו לעישון סמים, ואני לא ידעתי מה זה. והיו שמועות מבית הספר, צלצל אלינו מנהל בית הספר. הוא אמר שיש שמועות, הגיעו אליו שמועות ששחף מעורב בסמים. ואנחנו היינו די בשוק ודיברנו איתו. והוא חיש בכל תוקף. בר נכנס אלינו לכיתה י"א. אני חושב שכבר מחצית השנה כבר היו חשדות וחשבנו שיש כאן שימוש בסמים. לילה אחד, לפנות בוקר, צלצלו מהמשטרה, ששחף עצור עם 2 חברים, כי תפסו אותם בגן ציבורי מעשנים סמים. ואז זה כבר היה... זאת הייתה החותמת שהוא בסמים. הסמים שינו את כל האישיות שלו, כל מבנה הכימי של המוח, את מערכת העצבים, מערכת העיכול, הוא לא היה מסוגל לאכול. הוא היה נורא מסכן. הוא סבל בסוף. פשוט סבל. לכן גם במודעה פרסמתי שהוא נגאל מייסוריו, כי באמת התייסר. הוא השתמש בסמים בגלל שזה עזר לו לברוח מהמציאות שלו בבית, ומאיך שהוא ראה את עצמו, ומאיך שהוא חשב שהעולם ראה אותו, מה שממש לא היה נכון. לפי דעתי הוא התחיל להשתמש בסמים, כאילו, כדי להרחיב את הנפש ואת המוח או משהו כזה. אני לא חושבת שזה ממש חולשת אופי, אני חושבת שזה פשוט משהו שהוא חשב שהוא צריך כדי שאנשים יאהבו אותו. אחרי שידעתי שהוא משתמש בסמים, בהחלט חדרתי לפרטיות שלו, אני העתקתי לו את הקו הפרטי שהיה לו, וזרקתי, הייתי מחטטת לו בתיק ובמגירות, וכבר ידעתי כל מה שמצאתי, אם מצאתי מריחואנה זרקתי לפח, מצאתי כלי עישון זרקתי לפח, כל מה שמצאתי זרקתי. אבל זה לא עוזר. הייתי מנסה לצוטט לשיחות, לראות עם מי הוא מדבר, אם זה בנושא סמים, מאוד התרגזתי. אבל זה לא עזר כנראה, זה היה מאוחר קצת. רוצה לפקוח את עיניי, לצמוח לאיתי, הרבתי לחלום. היו לו התקפים של אלימות נוראים, הוא היה שובר כל מה שבדרך, הוא היה צורח כמו מטורף, וכל הרחוב כבר... שמעו את הצרחות פה, כבר ידעו שזה שחף. הוא לא השתלט על עצמו. הוא פשוט הוא איבד שליטה לחלוטין. ואז הוא היה הולך, קצת מעשן מריחואנה, להרגיע את עצמו, והיה מצטער, והיה בוכה, אבל הוא ידע שאין לו שליטה. היו תופעות מאוד קשות, מאוד קשות. לא הייתי אופטימי, לא הייתי פסימי, הייתי די עובד ודי נבוך, כדי שנושא הסמים היה מאוד מאוד חדש לגביי. ודבר שאינני שולט בו, אז אני פשוט עובד עצות, לא יודע מה לעשות איתו.
ניסינו לעזור לו לצאת מהסמים על ידי טיפול של פסיכולוגים ופסיכיאטרים, אבל זה לא כל כך הלך, כי החבורה הזאת שהם השתמשו וישנו ביחד, כל הזמן צלצלו אליו וקראו לו, היה צריך להרחיק אותו מהחברה הזאת, וזה לא פשוט. כשהוא כבר היה בתוך זה עמוק, הוא ידע שהוא כבר גרם לעצמו נזק שלעולם לא יוכלו לתקן, הוא לעולם כבר לא יהיה מה שהוא היה, הוא דיבר הרבה על מוות. שחף דיבר הרבה פעמים על התאבדות, וכל פעם היינו מדברים איתו, וכל מיני... הוא היה אומר לדוגמה שהחיים לא שווים ומה יש לעשות בחיים. הוא ממש לא מפחד למות, ממש לא מפחד מהמוות, והמוות בכלל לא נראה לו דבר רע. שהמוות נראה לו כמו מין טריפ מעולה. הוא התאבד במקרה בבית כנסת, כי שם זה מקום חבוי כזה בין עצים, ואין שם אף אחד, רק בשבתות, זה סביבה די חילונית, ורק בשבתות פתוח. והוא היה הולך לשם לעשן, בחורשה שמאחורי בית הכנסת, ומסביב היו בתים שלא ראו אותו ולא ראו מה שהוא עושה שם, אז הוא גם כנראה תכנן גם להתאבד שם, כי שם לא יראו אותו. הוא כנראה הכין את הקשר מראש, אין לי מושג. המוות שלו השפיע עליי. התחלתי, לא יודע, אולי אפשר להגיד לפקפק קצת בחיים. לא יודע, הכל נראה קצת אחרת, בלי שח. הוא רצה שקט, הוא כל הזמן אמר, אני רוצה רק שקט, אז הוא טיפשל, זה היה לקראת הסוף כבר. וקבע שהוא מצא את השקט.